ישראל הפכה לחממה של רעיונות וסטארט-אפים מדהימים. גם אנחנו בקריית אונו רוצים לתת לסטארט-אפיסטים בית, מקום בו יוכלו להתפתח ולצמוח, מקום שממנו תצא חברת ההזנק הבאה של ישראל. הצטרפו אליי והכירו את אונוביז, מקום מדהים שאנחנו מתכננים במיוחד ליזמים הצעירים והמוכשרים שלנו. בקרוב יוקם במתחם קלנית אונוביז, מרכז ליזמות עסקית המיועד לעצמאים, יזמים, בעלי עסקים וחברות בראשית דרכן. הדיירים במתחם יפעלו בתנאי חממה, בסביבת עבודה מתקדמת, חדשנית ונעימה, תוך הכוונה ושיתוף פעולה לקידום קהילה עסקית עירונית וחדשנות. במקום יוכלו לענות בעמדות עבודה משותפות, כיתת הרצאות וחדר ישיבות, ממש כמו בחברת סטארט-אפ, אבל ממש קרוב לבית. אז אם אתם כבר מתכננים את המיזם הבא שישנה את העולם, יש לנו מקום בשבילכם. המשיכו לעקוב, כי יש לנו עוד הרבה מה לחדש לכם.